ברכת כהנים נקראת גם בשם נשיאות כפיים, על שם הפסוק וישא אהרון את ידיו אל העם ויברכם. נושא כפיו כלפי מעלה בתפילה כלפי שמיים ומברך את עמך ישראל באהבה. שלושה ציוויים יש בברכת הכהנים. כה תברכו את בני ישראל, אמור להם ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם. כי בשעה שהקדוש ברוך הוא ציווה את הכהנים בני אהרון לברך את ישראל, מספר המדרש שבאו בני ישראל אל הקדוש ברוך הוא ואמרו, למה אתה לא מברך אותם? השקיפה ממעון קודשך מן השמיים וברך את עמך את ישראל ואת האדמה שנשבעת לתת לנו ארץ זבת חלב ודבש. למה הכהנים? אמר הקדוש ברוך הוא, הם ישימו את שמי על בני ישראל ואני אברכם. אני נמצא איתם. הם מדברים אליכם, אבל אני הוא המברך, אני אברכם. אני יש לי כוונה מיוחדת לתת לשבט לוי, לכהנים בלוי, בני לוי, אלה אשר מקיימים יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל, אחרי שישימו כתורה באפיך וחליל על מזבחיך, מקריבים את הקורבנות בבית המקדש ומעלים את הקטורת, הם יברכו בשמי. הברכה לכן היא מיוחדת בכך שאסור לנו אפילו להביט אל פני הכהנים, כי השכינה שורה עליהם בשעה שמברכים אותנו. הם חייבים לחלוץ את נעליהם כמו עבודת הכהנים בבית המקדש. הם צריכים ליטול את ידיהם בקדושה ובטהרה בטרם באים לברך אותנו. והברכה כידוע מורכבת משלושה פסוקים בסדר עולה. שלוש מילים, חמש מילים ושבע מילים, זהו סדר הברכה. יברכך השם וישמרך. יאר השם פניו אליך ויחונקה, ייתן לך חן. יישא השם פניו אליך וישם לך שלום. תופעה מעניינת שוב. תפילת העמידה 18 מסתיימת בשים שלום, המברך את עמו ישראל בשלום. ברכת המזון מסתיימת, השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום. הקדיש, קדיש היתום, והקדיש תתקבל שנאמר בסוף כל תפילה, אף הוא מסתיים בעושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. גם ברכת הכהנים מסתיימת בויישם לך שלום. מנהגים שונים יש מתי מברכים ברכת כהנים. בירושלים מברכים ברכת כהנים בכל יום ויום, ובשבת ובראש חודש ובמועדים אפילו פעמיים ביום, בתפילת שחרית ובתפילת מוסף. בצפון הארץ אחת לשבוע, שבת בתפילת מוסף בלבד. היו מקומות שברכו הכהנים את העם רק בשלושה הרגלים, והיו אף מקומות במזרח אירופה שזכינו לברכת כהנים פעם אחת בשנה בלבד, בתפילת מוסף של יום הכיפורים. אשרינו שזכינו כאן, כה תברכו את בני ישראל, יברכך השם.